בועז, שלום. אל תשאל מי אני ומאיפה אני מכיר אותך. זה מביך אותי מאוד לשבת בין העציצים ולכתוב לך מכתב. כאן, בין כותלי הבית, שרויה עימי חברתי הטובה ביותר, הבדידות. בבקשה, בועז. איך אתה יודע איך קוראים לי? אינני יכול לשמור את הסוד עוד. אני חושב עליך הרבה. זה אתה כתבת, נו. כן, זה אני. אני חושב עליך הרבה. אתה הרי תצא עוד מעט מהדואר ותיסע לאוניברסיטה. ואחר כך תחזור הביתה לחברה שלך, שאוהבת אותך. אתם מתכוונים להתחתן? יום אחד תסתכל עליי היום בספרייה. אתה רצית להסתכל עליו חזרה? מה הקשר אליי? מה, לא אמרו לך שאתה בחור יפה? טוב, ניר, מה זה הדיבור הזה? בועז, שמתי לך עין. אני לא יכול להמשיך כך עוד. אני לא יכול להתענות ביום ובלילה מבלי לדעת אם אתה קורא את המכתבים שלי בכלל. מי יפענח את הסוד הטמון במכתבי אלמרנה? אתה רוצה שאני אבוא איתך? אני לא רוצה שתבוא איתי, די, אני נחנק פה.